חושבת שאני לא בסדר פה? כאילו כן, אני עוד... אם אני שבוע לא יוצא מהבית, סביר להניח שאני אהיה בטלפון, נראה איך בסדר, טוב, אבל אני אסתדר. קחו מצב יותר קיצוני, יצאתי החוצה, נתקעתי מגוחך או להישאר אלמוני. אוקיי חבר'ה, אני חייב להגיד לכם, אנחנו נמצאים בתקופה שאנשים יום, למה? כאילו, יש גבול לדברים שאפשר לקדם. תראו, אם זה היה לפני 20 שנה, הייתי בוחר בלהישאר אלמוני, אבל לצערי אנחנו נמצאים בעולם שבו אין פרסום שלילי. סביר להניח שרובכם יבחרו כמוני בלהישאר. לא, ברצינות, ים תכנים מצחיקים שאתם תפסים. חברים, אנחנו ניפגש בפעם הבאה, אוהב אתכם בלי סוף. עיתון יעין על דינה, הכל הולך להיות פה מוגזם. מה זה הצבע של החולצה? מישהו רוצה להגיד לי מה זה? תחביב כזה לשבת בשירותים ציבוריים ולתהות איך גוש חרא הגיע לתקרה. תמיד יש בשירותים ציבוריים גוש חרא בתקרה. מי כל כך מוכשר שהוא הצליח לעשות את זה? בקיצור, אל תחיו באשליות, להיות תמיד בחוץ זה נחמד, אבל זה לא זה. אז אני בוחר בלהיות תמיד בבית, ו69% ביחד איתי, תודה רבה שאתם רציונליים היום. אם זה היה הפוך, באמת שהייתי מתעצבן. נייס, חבר'ה, אנחנו פעמיים צודקים. ואם בחרתם הפוך, תכתבו לי את זה בתגובות.